רגע לפני שאתם יורדים למים עם הסידיו שלכם, קבלו כמה טיפים. ודאו תקינות המצבר, הביאו את הסידיו שלכם למוסך הקרוב לביתכם לטיפול הכנה לירידה למים. ודאו תקינות חגורות ההצלה וציוד הרכיבה התקני. ודאו שרישיון המשיט ותעודת הביטוח אכן בתוקף, וגם חשוב לרענן את הדלק. מה ללבוש? הבסיס לרכיבה זה לבוש תקני, מכנסי רכיבה וחגורות הצלה. מומלץ כפפות ונעלי רכיבה, כמובן משקפי שמש וקרם הגנה. ולסיכום, ימים חמים לפנינו. קחו את המשפחה, את האופנוע הים סידו, תרדו למים וניפגש בגלים.